בפרק הקודם עקבנו אחר שתי ההתקוממויות של העם היהודי כנגד השלטון הרומי בארץ ישראל, וחזינו בשתי המכות הקשות שהוא ספג בתגובה. המכה הראשונה הביאה לחורבן בית המקדש השני בשנת 70 לספירה, והמכה השנייה, שבאה בעקבות מרד בר כוכבא בשנים 132 עד 135 לספירה, הייתה קשה ביותר והעצימה את תופעת הירידה מהארץ. לאחר המרד, פליטים רבים מיהודה מצאו מקלט בגליל. בהדרגה עברו אל הגליל החכמים ומוסדות ההנהגה היהודית, ובראשם הסנהדרין ששימשה כבית דין מרכזי. חכמי הגליל פעלו לביסוס לימוד התורה, תקנו תקנות שונות שמטרתן לסייע במציאות החיים שלאחר המרד, וניסו לבלום את הירידה מארץ ישראל. המרכז היהודי בגליל התמודד מול המרכז היהודי בבבל, שהתעצם והפך למתחרה על הנהגת העם. פעילות זו התאפשרה הודות למדיניות המפויסת והמאפשרת של הקיסרים הרומים, שביטלו את הגזרות נגד הדת היהודית, שמרו על זכויות הפרט, ואף שיקמו את התשתיות ואת הכלכלה בארץ ישראל. עבור האימפריה הרומית היה זה שיא תקופת השלום הרומי, שהתאפיינה בשקט ובשגשוג, בבניית מקדשים ותיאטראות, בקידום האומנות, המדע והפילוסופיה. הפריחה הגיעה גם לארץ ישראל, ובמיוחד לערים הנוכריות הגדולות, בהן נבנו תיאטראות ומרחצאות, היפודרומים למרוצי סוסים וזירות למשחקי דם. בניגוד לתפארת הערים הפגניות, האוכלוסייה היהודית שהפכה למיעוט בארץ הייתה מרוכזת בעיקר בכפרים. היו אלו שני עולמות שונים שהיו נתונים באינטראקציה מתמידה. היהדות הושפעה מהתרבות הרומית, והיה זה עידן של דו-קיום, שגשוג ושקט. בתקופה זו התחזק מעמד הנשיא, שעמד בראש הסנהדרין. רבי יהודה הנשיא, שכיהן בתפקיד בערך בין השנים 180 ל-220 לספירה, ריכז בידיו את מרבית סמכויות ההנהגה הדתיות והפוליטיות של העם, וזכה להכרתם של יהודי הארץ ושל השלטון הרומי. על פי הגרסה המקובלת, בשנת 200 לספירה בערך, קיבץ רבי יהודה הנשיא דיונים הלכתיים רבים לחיבור אחד, המשנה. החכמים שדבריהם נכנסו לקובץ זה, שחיו ב200 השנים שקדמו לחתימתו, מכונים תנאים. המשנה דנה בנושאים מגוונים, ובהם חוקים דתיים, חוקים חקלאיים, חוקי אישות וחוקים אזרחיים. המשנה הפכה לטקסט יסודי, קנוני, המעצב את חייו של העם היהודי. החכמים שפעלו לאחר חתימת המשנה קרויים אמוראים. האמוראים הקימו בתי מדרש וישיבות בארץ ישראל ובבבל, שהפכו למרכזי ההנהגה והיצירה היהודית. על פי המקובל, האמוראים פעלו במשך 300 שנה בערך, ודבריהם נאספו בשני חיבורים מסיביים המהווים פירוש של המשנה. הדיונים שנערכו בבבל כונסו בתלמוד הבבלי, הכתוב בארמית ומוכר גם בשמו גמרא, והדיונים שנערכו בארץ ישראל כונסו בתלמוד הירושלמי, שעל אף שמו נערך דווקא בגליל. התלמודים הפכו גם הם לעמוד התווך של הלימוד היהודי. חתימת המשנה וחתימת התלמוד מסמלות שלב מכריע בהתהוות העם היהודי כעם הספר. עם שחייו מתנהלים סביב הלימוד בבתי המדרש, בישיבות,
בבתי הכנסת ובבתים פרטיים. עם שבהווייתו ניצבת תרבות של דיון ופלפול, ושאורחות חייו נקבעות על פי ההלכה הכתובה. אך יצירה רוחנית ענפה זו התרחשה על רקע מדיני הולך ומתערער. החל משנת 235 ואילך נחלשה האימפריה הרומית תחת שורה של משברים כלכליים, צבאיים ושלטוניים. בשנת 284 יוצבה האימפריה על ידי הקיסר דיוקלטיאנוס, אך לאחר פרישתו הפתאומית היא חולקה בין 4 יורשים. אחד מהם, קונסטנטינוס, הצליח לאחד מחדש את האימפריה תחת שלטונו בשנת 324 לספירה. בתקופה זו נשלם תהליך פילוג בין היהדות לבין הנצרות. עד כה היו הנוצרים, המאמינים בישוע, מיעוט מוכה ומושפל שנרדף על ידי השלטון הרומי הפגני. אך קונסטנטינוס הפך את המציאות על פיה, והעלה את הנצרות למעמד רשמי ומרכזי באימפריה הרומית. לא כל תושבי ושליטי האימפריה אימצו במהרה את הדת החדשה. לאחר מות קונסטנטינוס עלה לשלטון האימפריה יוליאנוס, שהאמין באלים הרומיים המסורתיים. בשנת 362, במטרה להוכיח כי הנצרות אינה דת אמת ונבואותיה השקריות, קרא יוליאנוס ליהודים מכל רחבי האימפריה לעלות לירושלים ולבנות את בית המקדש השלישי. ההתרגשות הייתה רבה, ונדמה היה כי הגאולה בפתח. אך ככל הנראה בעקבות רעידת אדמה, הבנייה עלתה בתוהו. מספר חודשים לאחר מכן, יוליאנוס מת בקרב. מותו סימן ניצחון של הנצרות על הפגניות. ארץ ישראל הפכה מרכז חשוב עבור הנצרות. הוקמו בה כנסיות ועלו אליה לרגל מכל רחבי העולם הנוצרי. בשנת 395 התפרקה האימפריה הרומית לשני חלקים. האימפריה הרומית המערבית והאימפריה הרומית המזרחית, המכונה כיום האימפריה הביזנטית. בשטחה נכללה ארץ ישראל. בתחילה הכירו הקיסרים הביזנטיים ביהדות ובמוסדותיה. אך סביב שנת 400 לספירה הם החלו לחוקק חוקים שפגעו באוטונומיה היהודית. מעמד הנשיא והסנהדרין שקעו, עד כדי ביטול מוסד הנשיאות בערך בשנת 429. בעוד הארץ הופכת לליבו הפועם של העולם הנוצרי העולה, הלך היישוב היהודי ודעך, עד שלא היה אלא תפוצה אחת מתוך התפוצות הרבות של העם היהודי, ואף לא החשובה שבהן. וכך, בתקופת הגלות הארוכה, תולדות העם היהודי הופכות למסועפות ומבוזרות על פני מפת העולם. עם המעבר מן העת העתיקה לימי הביניים וכיבוש אזור ארץ ישראל בידי שבטים ערביים, נקרא עלייתן של תפיסות משיחיות הרואות את האפשרות היחידה לגאולת ישראל כדבר ניסי, הנמצא מחוץ לגדר המציאות הריאלית. העם היהודי חיכה לבוא המשיח. הוא יחזור ויתכנס בארץ מולדתו רק עם צמיחת הציונות בשלהי המאה ה-19 ובמאה ה-20, וישיב לעצמו עצמאות מדינית רק עם הקמת מדינת ישראל בשנת 1948.